כאן, בלב השכונה, פתאום יש פנינה חדשה שקמה לתחייה, וזה הרבה מאוד, אם לא בעיקר בזכות המיזם והיוזמה שהגיעה ממכם, תנעמי, ומהתמיכה של המינהל הקהילתי. אנחנו בעירייה יודעים להקשיב לכם ולאפשר לכם לממש את הרעיונות היפהפיים, ואני רוצה לברך על המפגש הנפלא הזה בשכונה. אין לי ספק שהמקום הקטן הזה יהפך לפנינה. אני רוצה שנכבד את אנשי שקל, לא רק פה אלא בכל מקום, ואני שוב רוצה לסגור את המעגל ולאחל לכולנו שנמשיך לחזק את ירושלים, עיר שעושה כל ישראל חברים. זה הכוח שלנו, ולשמחתי הרבה ירושלים שלנו בכיוון הנכון.